הזוהר הקדוש דף היום, אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בשיר השירים, עמודים נ"ח עד ס', שיעור מספר 20. למדנו בשיעור הקודם, אישי ריח ניחוח להשם. למדנו שני פירושים. אז מה זה אישי ריח ניחוח להשם? זה סוד אומר ש... כאשר המלכות, דהיינו הרצון של האדם, נמצא במצב שהוא רוצה, יש לו השתוקקות גדולה, אבל אם זה לא מחובר עם העליון, הוא לא יכול לקבל את ההערה. כי אם הוא יקבל את ההערה רק לעצמו בצורה אנוכית, וזה לא יבוא מטעם היחד, אז זה תהיה הערה לא נכונה. וזה המצב שנקרא מצב אחוריים או מיעוט הלבנה, סליחה, זה לא מיעוט הלבנה, זה מצב של בית המאורות הגדולים. שגם הלבנה, שהיא השתוקקות גדולה, אומרת, אני רוצה את האור. וגם המדרגה התחתונה, סליחה, וגם יש הרגשה שהאור בא דווקא מצד הבורא. אבל ההשתוקקות שלי וזה שיש בורא שהוא שלם, לא משתלב לי יחד, כי מי ישלוט? רצון השם או רצון הערך שלי או החשק? אז יש לי מחלוקת, והמחלוקת הזאת נקראת בית המאורות הגדולים. מי ישלוט? הערך או החשק? מה זה הערך? יש בורא בעולם. הוא אומר לי מה נכון ומה לא נכון. הערך זה מה שאני רואה כנכון. החשק זה מה שהלבנה אומרת, אני חשה השתוקקות גדולה. המחלוקת הזאת בין הערך לחשק, היא צריכה להיפטר על ידי קרב אמצעי. מה הוא אומר? הוא אומר, לכי מעטי את עצמך. למי הוא אומר את זה? למי הוא אומר את זה? לבנה. למי? ללבנה, למלכות. מי לחשק. זה הלבנה? לחשק. לחשק. הוא אומר לחשק, לך תמעט את עצמך. לא נכון, לחשק. לא, לא נכון, לחשק. הוא אומר לחשק, למה? אומר לטובתך. הרי אתה לא תוכל לפעול את החשק שלך אם הוא לא יהיה כפוף לערך. אם החשק ישמש את הערך, אז תוכל לפעול בחשק. אנחנו לא נגד חשק, לא נגד לבנה, לא נגד הכוח של הבריאה. רק לבריאה יהיה יותר טוב בצורה הזו. אז זה אישה, שזה הנקודה דאחור, ריח זה אותה הערת חוכמה. היא מתגלה, מתגלה אותו ריח, ניחוח, דרך זה שבאים לאמונה הזאת שנקרא ההדסים או החגת, או האמונה של האבות שנקראים חסד גבורה תפארת, להשם. דהיינו מכוח הבינה, מכוח השלמות הזאת של היחד. כך למדנו בשיעור הקודם. המשך הפסוק הוא לריח שמניך טובים. מה זה ריח שמניך טובים? אומר הזוהר הקדוש. אומר, מתי הם טובים? מה זה ריח? ריח אמרנו זה הרת חוכמה. שמניך זה הרצונות שלך. הם טובים. מתי הם טובים? כשמקבלים את הרת החוכמה. אז הם נקראים טובים. עכשיו, הוא רוצה לקשור את זה ליום טוב. מתי זה נקרא יום טוב? מה זה טוב? טוב זה כאשר הוא מקבל את הרת החוכמה הזאת. אבל כשהוא נמצא במצב הנמוך, בלי עלייה, אז אי אפשר לקבל את ההערה הזאת. לכן אנחנו צריכים להסכים לעלייה הזאת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא בא ועשה לנו סגולה. הסגולה הזאת היא סגולה של הזמן. אנחנו לא מבינים כיצד, אבל עשה לנו שביום טוב, יום טוב, יש לנו בימים הטובים, שיום זה נקרא גילוי, ויום זה זמן. אז יש לי יום טוב, יום שבו הערת החומה הזאת מתגלה. למה? כי יש עליית עולמות ביום הזה, לא מטעם התחתון. התחתון יכול להצטרף למהלך הקוסמי הזה, אבל מלמעלה נתנו לנו ימים טובים. אמרו לנו ביום הזה, נאמר ביום א' לסוכות, או ביום א' לפסח, זה נקרא יום טוב. ראש השנה נקרא יום טוב.
בימים האלה, שהם ימים טובים, האדם צריך לא להניח תפילין. למה? הוא אומר, קודם כל בואו נבין מה זה יום טוב. יום טוב זה אומר שמדרגת ישות היא מצטרפת למדרגה העליונה, לאבא ואמא, ואבא ואמא עולים לראש דרך האנפין, ששם המוחין דה חוכמה, ומקבלים משם את הערת חוכמה לצורך התחתונים. זה התהליך. איך הוא קורה בדיוק? כך הוא קורה בעולמות העליונים. מי שלמד את המהלך, איך זה קורה בעולמות העליונים, יפה וטוב לו וטוב לנשמתו. אבל מי שלא למד, רק שיקבל את זה באמונה שככה זה קורה. עכשיו, התהליך הזה קורה, והאור הזה שנקרא ריח מגיע לתחתונים. ביום טוב, ההערה הזאת נמצאת. דהיינו בפנימיות זה אירנפין. עכשיו, איך התחתון מתנהג? התחתון צריך לגרות את הנפש. איך מגרים את הנשמה שלנו? על ידי זה, איך אני מגרה אכילה? אני מדמיין אכילה, אני שם אוכל טעים לידי, או תמונה של אוכל טעים, ועל ידי התמונה של אוכל טעים, אני מתגרה. למה כשמישהו מדבר איתי על אוכל, או מראה לי תמונה של גלידה, זה מגרה אותי? למה זה מגרה? הרי אני לא יכול לאכול את התמונה. אז למה זה מגרה אותי? כי דרך הדמיון הזה מתעורר בי הרצון הפנימי לגלידה שקיים אצלי. אם היו מראים לי דבר שאני לא קיים אצלי או לא חוויתי אותו, אז לא הייתי יכול לדמיין אותו בתוכי. כי זה רק מגרה אותי לדמיין בתוכי. והדמיון בתוכי כבר נותן לי מקצת מהטעם של אותו דבר. ולכן הגירוי הזה הוא בא גם מצד הזמן. אז למה מניחים תפילין? תפילין מניחים מכיוון שאנחנו רוצים לגרות את אותה הערה. אבל מה הטעם שכשאני אוכל את הגלידה, אני אסתכל על תמונה של גלידה כדי לגרות את עצמי לגלידה, אתה כבר אוכל גלידה. לכן ביום טוב שכבר יש את ההערה הזאת, שזה נקרא טוב. מה זה נקרא טוב? מה זה ימים טובים? מה זה ימים טובים? שמתקבלת הערת החוכמה. זה נקרא יום טוב. אז אם יש לך כבר את היום טוב, את ההערה, אז אתה לא צריך תפילין. כי מה זה תפילין? תפילין, הם יושבים מבחוץ בראש, כדי לומר, זה גירוי, כמו אור מקיף, לאותה הערה שאני רוצה לקבל בתוכי. ביום חול, ההערה הזאת היא רק נקראת מקיף. ולכן היא נכנסת לתוך המדרגה ביום טוב, מטעם העליון, מטעם עליית עולמות. שהעליון נתן לנו סגולה כזאת. אז אם הוא כבר נתן לי לאכול את הגלידה, אז אני צריך לדמיין שאני כבר אוכל את הגלידה, לא שהגלידה נמצאת לידי, ואני רק שואף אליה. ביום כל כשאני מניח תפילין, זה מראה על השאיפה שלי ליום טוב הזה, שבו אני יכול להיות עם העליון ולקבל את ההערה הזאת. אבל פה אני צריך לדמיין שאני כבר מקבל את ההערה הזאת, ביום טוב. ולכן ביום טוב אסור להניח תפילין. הוא אומר, אוקיי, ביום טוב אסור. מה עם חול המועד? למה בחול המועד אסור להניח תפילין? הוא אומר, כי חול המועד מקבל מהמועד עצמו, ולכן צריך להיות שמחה גם בחול המועד, והוא כנגד תפילין של הזרוע, תפילין של הזרוע מקבלים מתפילין של ראש. מה הקשר המיוחד בין המועד לחול המועד, או בין תפילין של ראש לתפילין של יד, ומדוע צריך להיות בשמחה גם בחול המועד ולא רק במועד, ומה ההבדל בין חול המועד ליום חול, ומה ההבדל בין ראש חודש, שאחרי שמתפללים את הבאים לבחינת כתר, שאומרים במוסף של, של ראש שנה, אז גם מורידים את התפילין ולא מניחים תפילין. מה היחס בין ההערות האלה, ומה ההערות האלה שאנחנו מקבלים, את זה נלמד בעזרת השם, ואולי גם נדבר מה העניין של אישה שצריכה או לא צריכה להניח תפילין, ואיך נכון לעשות את זה, אם עושים את זה, זה בעזרת השם, אנחנו נראה בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.